הסדרה מתעסקת באהבה של הורים לילדים, באוטומטיות של האהבה הזאת. היא לא באה לספר סיפור מתוק על איחוד של שתי נשמות. היא באה לספר סיפור מאוד קשה על בחירה וגורל, דברים אפלים פנימיים של בני אדם שהם דרך כלל לא מדברים עליהם, לא כל כך במקרה של הורים ביולוגיים ולא כל כך במקרה של הורים מאמצים. יש פה שאלות אמיתיות על העולם הזה, כמה הוא נקי, איפה זה לא הופך להיות סחר. This story about Miguel is gonna take your heart because it's so human and so from the real life. It's something that happens every single day, not only in Guatemala, in most of the Latin America places. We have to be a little bit more conscious so the children can have a better life, you know?